חברים, ספייס של 50 סאבים. כמה חיכינו לזה. 50 סאבים. חברים, אני לא מאמין שזה קורה. לאט לאט אנחנו ממשיכים. חברים, רציתי לדבר על נושאים עיקריים. לי והצוות שינינו את התוכנת עריכה של רקורד במקום הביזן, וגם משחקים חדשים עוד מעט יעלו לערוץ, כמו NBA, Speed and of Need ועוד הרבה דברים כאלה. קרש נמשיך בלייבים, עוד הרבה דברים כאלה יתחילו לעלות חזק מיום ראשון, חברים. ופורטנייט יותר, אל תדאגו, גם המשחקים. חברים, אם אתם אומרים לאן נעלמתי עם דרים ליג, ברול סטארס, חברים, אני מקווה לאט לאט לחזור ולשחק בזה. גם דרים ליג עצרתי קצת, אבל נעצרנו בפרק 147, אבל חברים, אנחנו נמשיך. פיף, היו לייבים ביום חמישי הזה, חברים, יהיה כמובן, נו, את המשחקים של פגרת הנבחרות אנחנו נעשה. אני מצרף לנבחרת שלנו, אתם יודעים, כבר צירפנו את מנור סולומון, ועוד כמה וכמה דברים. כמה הודעות, חברים. ביום ראשון, יום רביעי בשעה שחמה, לא, 24, עולה סרטון חדש, פנטסטי וענק. בין כך ובין כך גם יהיו לייבים וכולי, סרטונים. חברים, זה הכל, ספייס של 50 סאבים, אחלה של דבר. תודה רבה. יאללה, ביי.